היי, אתה שם. אתה עוד לא עשית לי סאב? תקשיב לי טוב, המשטרה בדרך לפה. אם אתה לא עושה לי סאב, הכניס אותך לכלא. האם זה ברור? יופי. יופי. אוקיי, אז, לכבוד העונה החדשה של פורטנייט, אני הולך לשחק עכשיו בעונה החדשה. בוא נראה את זה. ראיתי כבר את הטריילר עכשיו, אז אני רוצה לשחק. אוקיי. אני אגיד לכם מה, אני שחקן מתחיל, אז בינתיים עוד לא השגתי הרבה דמויות. בינתיים מסתפק בדמויות המאפנות האלה. אומי גאד, תסתכלו איזה מטורף זה נראה. אומי גאד. אין לי מושג מה כתוב פה, וזה גם לא משנה לי. אימאלה, נשמע זה הלחיץ אותי. אוקיי, אני האמת רוצה ללכת לכפר שם, ראיתי שיש פה כפר. ואז מהכפר אני אעבור לעיר, ככה אני רוצה לפתק את הטק הטק. אוקיי, אני ראיתי פה וילה, כן, הנה וילה. אוקיי, אני שמעתי זאבים. למה הייתי לשבור את החלום?
מועיל. לא כזה מטורף, אבל אני סתם אומר לי אור בשביל הקטע. זה לא כזה מטורף. לא, זה טוב, זה רובה טוב. כל פעם שאני מוצא רובה, אני קודם בודק את האיכות שלו, ורק אז אני באמת מחליט אם לקחת או לא. ככה אני עושה. תרשום לי בתגובות איך אתם עושים. אני קודם בודק את האיכות של הרוב. אוקיי, מה זה היה עכשיו? אומייגאד. מה אני שמעתי? מה אני שמעתי עכשיו בדיוק? לא, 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 שאני אבין, מה אני שמעתי? מה לזה קורה? אוקיי! החוץ של הרובה הזה עם פה. טוב, אני אנסה למצוא פה תיבה, או? יסוף? זו תיבה שהביאה לי לוט גרוע. וואו. אוקיי. יש לי עוד זה. יובו, איזה כיף. לא שאכפת לי, אני לא משתמש בזה, אני ככה. אוקיי. מה זה? אני יכול לחוב על זה? לא, אני לא יכול לחוב על זה. שכן? מה? לא, אז בוא, אני לא יכול לחוב על זה. לפה אני בטוח לא יכול להיכנס. אוקיי, לפה אי אפשר להיכנס 100%. בטח אגב יש לי אוזניות יותר טובות, אבל אלה מחוברים לחשמל, אז זה קצת יותר קשה, אבל אלה שאני איתה בחיים לא, אז זה יותר קל. יש פה מכונית שבורה. אוקיי, שמעתי תיבה, בטח בפנים יש תיבה, נכון? או שלא בפנים. אוקיי. תוכנית ב' לברוח. לברוח. עזור, מגיע. אוקיי, זה מתקדם מהר יותר. עוד רגע זה עליי.
כדורי גז רעילה זה מגניב. וואו, זה ממש מגניב. יופי, זה הזלב שלי. אומייגד, מה זה? שומעים פה? הנה, שומעים דפיקות. זה לא רק אני שומע את זה, נכון? בבקשה תגידו לי שגם אתם שמעתם את זה, שלא חשבו שאני הזוי. תרשמו לי בתגובות אם גם אתם שמעתם את זה. איזה יופי, מישהו יורה בי שאני על בקושי חיים. וואו. וואו. איזה יופי. מישהו יורה בי שבקושי יש לי חיים. יש. יש. זה יפסיק כבר להתקדם. טוב, זה האחרון שהיה לי, אז מקווה שזה יפסיק להתקדם. חמש. ארבע, שתיים. זהו. זה סופו של כל ילדון שמת מהזון. זה סופו של כל ילדון שמת מהזון. נתחיל עולם חדש, מקסימום נפסיק באמצע. נתחיל משחק חדש, מקסימום נפסיד, מקסימום נפסיק באמצע.
אוקיי, זה ייקח קצת זמן. אני כבר מתכונן לעטוב. יו! אתם רואים את זה? 4, 8, 7, זה. אתם באים לעצבן אותי? אוקיי, מה זה? יש פה אבן או שזה דחפור? טוב, זה נראה כמו דחפור. בסה, רציתי שזה יהיה אבן. אוקיי, אני שומע יריות מטבע. אני רוצה להצטרף ליריות האלה עכשיו, רק בגלל שיש פה טבע. תתעסק עם השריק טריק. רואה שאני עושה טריקים? אז אל תתעסק איתי. יאללה, בוא נצטרף. אוקיי, מה הזמן הסרטון שלנו נגמר? אז אני רוצה רגע להרוג מישהו מהר. אוקיי,
אוקיי, אני מקום שלישי. אני רגע חוזר אליכם. או שלא נעשה את זה. אני עוד רגע מנצח. איזה פריירים. אני אפרק להם את הצורה, כל מי שבא אליי. כל מי שבא אליי, אני אפרק לו את הצורה. מצטער על זה שהוא חי. הוא יהיה כל כך מושפל. כל כך מושפל. טוב. מה אני אגיד לכם? אני חושב שזה הכל היום. יודעים מה? מה אני אתן לכם עוד כמה שניות? יש פאנצ'ר בגלגל! פאנצ'ר בגלגל! אני רוצה פאנצ'ר בכל הגלגל. זהו, בוא ניסע. אוקיי, שמעתי מישהו. טוב, אז חברים, אני חושב שזה הכל היום. אז כן חברים, כפי שראיתם, היום התחלתי גיימינג. תנו לייק אם אהבתם, תירשמו כמנוי, זה לא עולה כסף, אז מה אכפת לכם? תנו תגובה טובה, ויאללה ביי.